מתיישר לו. איפה זה? איפה רצית? פה, פה. אלוהים. כן, כן, פה. לא? אני לא רואה את הגופה שלו. הנה. על העץ, על העץ. איזה חרלות באלוהים. ניקח קצת קדימה. וואי, 13 נשארו, נראה לי זון קטן מעלה. ניקח פנקי. וואי, ג'ורג' פול. קיצור, ג'ורג' פול זה הסייף. אם אני ארוס את ג'ורג' פול אני אמור, זה הבאסה. אה, זיינו אותך. נראה לי תרוץ קצת בכחול, אני יודע. אני לא רץ בכלל. אורטקסי. חוזר אחורה. יאני ויאני ויאני, זה בן אדם, לא? זה לא, זה שיח. זה כן, אני כל הזמן מבלבל באמת שלי. אני יודע, זה נראה כמו בן אדם, זה תמיד נראה כמו בן אדם אחר אז. מה, גם בגרפיקה שלך? כן, מרחוק זה בכלל נראה כמו בן אדם. מה קורה לזה? אה, תראה אותי. אה, אני רואה שתיים. מאתיים שעונים לך משתי אנשים. וואי, זה... לא קלטתי. יש מצב, יש מישהו בבית הזה? אה, הוא מחוץ לזה. נו, אני רוצה שיצא מהבית הזה. אתה מרושם? לא יודע, בוא נראה. אלא, יאני, טופ 10. הנה. טופ 10, אופה, אה, לא שמתי לב אפילו. איזי, פאק וורטקסי. יש מישהו בטח מלא חנונים בבתים עכשיו. נו, איפה הזו? תן לי משהו פה. וואי, באלוהים, טוב, בסדר. יש לו, באלוהים, באלוהים. מי זה? אלק וורמאפ, עוד שנייה מסיים פה ראשון, מתעלי יניב. כן, הלכנו סקול וורמאפ. יניב ויניב, זה בן אדם, לא? אה, יניב והגרפיקה שלי. הגבעה שלהם בזון? כן. אני פה. אני נראה לי הכי בבעיה קשה. קשה קשה. שום דבר לא קשה. קשה יש רק בלך. וגם אותו. יאני. הגרפיקה שלי מסריחה, אני כל שיח נראה לי כמו בן אדם לפעמים. נשבע, אתה רואה את כל השיחים פה? אתה רואה את כל הדשא? כולם כמוני עכשיו שוכבים בדשא. יאיס. קר לי, קר לי, קר לי באצבעות. איי, אני צריך להקים מזגן. אחו ש... זה קוסמק, אני לא יכול לזוז. יש לי רימונים? חמש, מצוין. וואו, וואו. אתה עושה את זה בצע שלי. זה בן אדם? אה. חשבתי שהשיח על... הפרח הזה נראה כמו פרצוף של בן אדם. מה אתה דפוק? אני חשבתי בווסט ואתה מתכוון, יש שם איזה משהו בווסט. לא, סליחה, לא בווסט. נו, על הגבעה, קיצה, לכן אני אסביר לך. אה, על הגבעה לא יכול להיות. אה, שם משהו, שנראה לי כמו, הנה, הנה זה. חרא, זה שם. ב-240 נראה לי. לא. וואו, עזוב, עזוב, אני... בולבול. מה הולך שם? אנשים מתים אבל לא כתוב, אתה מבין מה זה? הנה הנה, שבע, שבע. בבקשה עליי הזון, באמא שלכם, בבקשה, בבקשה, בבקשה. די, בסדר, בסדר. לא מתי זינובי. חמש אנשים. סביר. אני ויטו ויטו. אני נגד שתיים נגד עוד שתיים, תתחיל להרוג לך את... גם אני חשבתי, מילה. השיח זז? מה זה, מתי השיחים זזים פה? אני חשבתי, אחי, מה זה? אתה אומר יש אנשים בתוך הקרייט שם? בטח. איפה הם עוד יהיו? רק שם. בודק. איזה זין אני אבל, קוסמק, זה כזה מציק. אני תמיד מתעצבן במשחקים האלה, תסתכל. אני בזון בחר הספוט, והם בספוט טוב, אתה מבין? כן, כן, אתה זין. ואתה לא בזון אפילו. כן, אני ארוץ פשוט שמאלה, ישחל שמאלה או משהו. יאללה, תתחיל להרוג לך את השני, אני מרגיש כאילו אני במול ארבע אנשים עכשיו. קיצר אתה זוין, אתה יניב.
אין לך שמש, נכון? אין לי איך נצח. מה? לא, לא יודע איך נצח באמת. אין לי סיכוי נצח. יש לך, אז אתה צריך שנתחילו כבר לראות. אני אסביר לך. נכון, נכון, שתי אנשים. אני יכול להרוג שתי אנשים, אבל ממרחק רחוק, ראית, הרגתי, אבל מקרוב אני בחיים. כן. או, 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 סמוקים. התחלנו, התחלנו סמוקים. הנה, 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 הנה. יוני, יש שם בירוק, בירוק, אתה רואה אותו. גדול אתה מורדי, או יניב! ראית אותו נכנס לשם, ראית אותו נכון? כן. באמצעי היה. הנה. וואי. מיי גאד. אחי! אימאלה! איזה עקום אני? אה, כן, קצת, אבל לא נראה. כולו HP, אלה, אני. אוי! די! אוי! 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 יש! איזי גיים, איזי גיים. אה, וורטקסי. איזי גיים.